יפו, בטח שנולדתי ביפו. כל החיים שלי, אבא שלי ואמא שלי גם יפו בארץ. זה לא רק אני, זה האבא, האמא, האחים, אנחנו משפחה גדולה. 500 משפחות ביפו שיש נגדם צווי הריסה או פינויים דרך העמידר והמנהל, וזה הופך את רוב האוכלוסייה ביפו, אם לא כולה, לאוכלוסייה עם בעיית דיור. שמי מטרה גר, יש לי צו פינוי מהבית שלי שאני התחתנתי והגרתי שם מלפני ב-72, והיום נזכרו לבוא לפנות אותי, ואני עכשיו פה נלחמת על הבית שלי. אין לי איפה ללכת. יש לי 4 בנים בבית, ואני חמתי וחמי, אני גרה איתם באותו הבית. אין לנו איפה ללכת. זה מתועד בפרוטוקולים של העירייה, דיברו על ייהוד יפו ועל פינוי-בינוי, זאת אומרת להרוס את כל מה שקיים, להעביר אוכלוסייה ולבנות חדש. המחירים ביפו עולים מאוד מהר, יפו הפכה לאטרקציה נדלנית, ובעצם מפנים את האוכלוסייה המקומית כדי למכור את הנכסים, את האדמות, לבעלי הון שיבנו פה וילות מפוארות וימכרו אותם לאוכלוסיות חזקות שנכנסות ליפו. ובנוסף, אנחנו מדברים על האחריות המוסרית כלפי האוכלוסייה הערבית שנושלה מהרכוש והאדמות ב-48, והנישול הזה ממשיך, ואנחנו מדברים על גירוש מחדש בעצם של יפו. ערבים ויהודים נגד הריסות בתים! ערבים ויהודים נגד הריסות בתים! יש לי צו הריסה על המדרגות של הבית ואין לי שום כניסה אחרת. אמנם הרסו לי, בניתי והרסו לי, עשיתי מדרגות מברזל, גם כן יש לי צו הריסה על המדרגות של הברזל. ומה שאנחנו עובדים, רק משלמים קנסות. מה שאנחנו מכניסים לבית, גם הילדים שלי עובדים, גם אני לוקחת מהם ואני משלמת. ואנחנו גרים מעל 80 שנה. מה זה? יותר מ-100 שנה. 100 שנה, סבא ואבא שלו, עכשיו אני ובעלי והילדים שלי והנכדים שלי, איפה נלך? איפה נלך? הם יהרסו לי את הבית ויהרסו לי את המדרגות, איך אני אעלה לבית? תאר לך שבאו וחייבו אותי לשלם מס השבחה, הבניין שלך התייקר. כי אני לא קניתי את זה, לא מכרתי את זה, על מה מס השבחה? 60,000 שקל. חולדאי, תתפטר, לא רוצים אותך יותר! חולדאי, תתפטר, לא רוצים אותך יותר! המאבק שלי לא רק של מי שגר כאן. היום הורסים כאן, מחר יהרסו גם במקום אחר, ובסופו של דבר זה קשור לאיך המדינה הזאת הולכת להיראות, ומי היא משקיעה, מי הם האנשים שחשובים לה, ואיך היא שומרת על הזכויות של האזרחים שלה. אם היא לא שומרת עכשיו על הזכויות של הערבים שגרים כאן, או של היהודים בכפר שלם, היא לא תשמור גם על הזכויות שלי בהמשך. לאסתר היה צו פינוי שהיא קיבלה אותו יומיים לפני, 3 ימים לפני, שהיא לא ידעה עליו. אני רוצה באמת להודות לאלו שתמכו בי והיו אצלי בבית, התבצרו, שהם ערבים ויהודים, ואני מאוד מאוד מודה לכם, כי ממכם זה התחיל. ערבים עוד לא היה מאבק כזה. זה צריך להיות האבא של כל המאבקים. מאבק לקורת גג, מאבק לבית. אלה שיושבים שם, במגדלי השן, לעמידר ולמנהל, אם כאן לא יהיה ביטחון, גם במנהל וגם בעמידר לא יהיה להם ביטחון. כל החבר'ה בוועד העם